קודם אל השגרה הבלתי אפשרית של התושבים בעוטף עזה. רק אתמול נורו 3 פיצצות מרגמה שמתווספות לעשרות רקטות שנורו בתקופה האחרונה. אמנם איש לא נפגע פיזית, אבל המתח הנפשי גובה את המחיר מהתושבים. שלום שחר זלצמן. שלום דנה. את אימא לשתי בנות קטנות. תספרי לנו איך חיים בשגרה מטורפת שכזאת. אנחנו משתדלים שלא להראות לחץ לילדים. אני לא אגיד לך שזה נעים לשמוע צבע אדום, זה ברור שזה מלחיץ באופן טבעי, אבל אנחנו משתדלים לא לשדר לחץ לילדים. אני גם לא מאוד מרגישה בלחץ, כי אנחנו חיים עם המצב הזה די הרבה זמן, הפוגות, לא הפוגות. אנחנו חיים במצב הזה, אז אנחנו לומדים להתמודד. ועדיין, את יודעת, מדברים ככה בימים האחרונים, במיוחד על הסלמה. את חוששת ממנה? ברור שאני חוששת מהסלמה. באופן כללי, אני הייתי מעדיפה שיהיה לנו, שלנו ולשכנים שלנו, יהיה שקט ושלווה. אני לא רוצה שתהיה מלחמה, אני לא רוצה שתהיה הסלמה, זה לא מצב חיובי בעיניי, אבל אני יכולה להגיד לך שאנחנו פה ממשיכים בשגרת החיים שלנו ומשתדלים לשמור על אופטימיות. כן, אתמול למשל אפילו לא היה באזור שלכם אזעקת צבע אדום. נכון, אבל שוב, אנחנו שומעים אזעקות רק באופן ממוקד. כשהאזעקה מגיעה ממש אלינו, כשהקסאם אמור ליפול ממש בסביבה שלנו, אז האזעקה מופעלת באזור שלנו. אז לא תמיד שיש אזעקת צבע אדום, זה משהו שאנחנו שומעים אותו ביישוב. תגידי, וכשאת מדברת עם אמהות אחרות באזור, כולן רגועות כמוך? חלק באופן טבעי יותר רגועות, חלק באופן טבעי פחות רגועות, אבל אני אומרת, האווירה ביישוב באופן כללי היא אווירה של לנסות להרגיע את המצב ולא לנסות להכניס עוד לחץ למעגל, כי אם אני אשדר לחץ לילדים שלי, הילדים שלי יהיו כל ברק ורם שהם ישמעו, הם יחשבו שזה פצצה כזאת או אחרת, אז אני מעדיפה לשמור עליהם. בהחלט לא פשוט. שחר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך. ביי ביי. יערה, זה פשוט שגרת חיים בלתי אפשרית שם. כן, מה שעצוב בסיפור הזה, שגם בתקשורת יש לי תחושה שקצת מתעלמים מהסיפור הזה, זה נגמר בדרך כלל באיזשהו דיווח לקוני, וצריך להבין שהאנשים האלה, ילדים שגדלים עם טראומות, ואנשים שחיים, זה הפך לשגרה וזה עצוב. צריך להבין, יורים טילים על מדינת ישראל מדי יום, ובחודש האחרון, מאז הצהרת טראמפ, מעל 45 רקטות נורטו מרצועת עזה. והאנשים האלה לא מקבלים מספיק חשיפה בתקשורת ותעודה, הם פשוט חיים בסיוט. כן, לא, אז אני יכול להיות שהתרגלנו למצב, מה אפשר לעשות כדי להחזיר את זה שוב לתודעה? שממשלת ישראל תפסיק להתעסק בשטויות. חד משמעית. אני אגיד לך משהו, תשמעי, אני יודע שמתעסקים, אבל אני אסביר משהו. אני חושבת שאנחנו לא שומעים את הנבחרים שלנו, כי כן מתעסקים בזה. אני חושב שלא יכול להיות שמפקירים את האנשים האלה למצב הזה. יש שתי סצנריים בעניין הזה, ממשלה מול אזרחים. או מפנים את כל האזור שנופלים בו רקטות ומשיגים אותם אחורה, או נותנים להם אורח חיים שהוא אורח חיים נורמלי. אם זה היה נופל על קיסריה, על צפון תל אביב, על סביון, על רמת אביב ג', אני מבטיח לך שהמדינה הייתה מתחוממת. לא, אבל יערה, הם מרגישים שהם תושבים סוג ב'. אני חושב דרך אגב שפתרון של מלחמה לא הוכיח את עצמו כמה וכמה פעמים. כל המבצעים לא עזרו. אחרי כל מבצע, גמרנו את המבצע, מעבר לעובדה שאיבדנו אנשים במבצע. אני חושב שמדינת ישראל חייבת למצוא פתרון. אני מסכימה איתך שאם זה היה בתל אביב, המדינה הייתה רועשת, וגם אם זה היה בקיסריה. אני מסכימה איתך גם שהם לא אזרחים סוג ב' ושמגיע להם הטיפול ומגיע להם לחיות כמו כולם. אני לא מסכימה איתך שלא עושים שום דבר, ואני כן חושבת שעושים, ואני גם לא חושבת שצריך לקטוש את עזה. אנחנו ממשיכים לעקוב, לא נפתור עכשיו את הסכסוך.